ביתר שני הרגלים, הדברים תלויים בנו. דהיינו, חג הסוכות הוא זמן שמחתנו, השמחה שלנו, וחג המצות הוא זמן חירותנו, החירות שלנו. אבל פה זמן מתן תורתנו, הרי אנחנו לא נתנו תורה איך שלא יהיה. לפי אף שיטה לא אנחנו נתנו תורה, אנחנו קיבלנו תורה, ובעצם גם לפי הגמרא והדברים פשוטים, מעשית לא קיבלנו את התורה, כן? כשהתורה ניתנה לנו, לא קיבלנו את התורה, כפו עלינו את התורה, וכאן נודע רבא נוראי, אנחנו יודעים, מדור קבלוה ברצון, אחר כך וכו'. מדור קיבלוה. אמרתי, אחר כך, כן, מי שחושב, והזכרנו. בכל אופן, לעניות דעתי, עם ישראל לא קיבל תורה כי לא היה מוכשר לקבל תורה. הוא לא היה מוכשר לקבל תורה, כיוון שהמשמעות האמיתית שבייחד שם ישראל כנגד ההר, שרש"י אומר, אגב, דבר מדהים, מאוד אופייני לרש"י, שהוא לא מצטט. כלומר, הדברים, מאלה דברים מופיע במסכתות קטנות, אבל לא כך, כאיש אחד בלב אחד זה ביטוי של רש"י, לא ביטוי שמופיע במדרשים. המקום שרש"י מביא כאיש אחד בלב אחד, זה לא רק יפה ונחמד שהיו ביחד. איך הזכר המוהד, כן, את משה לאמור, צריך לדעת מה לומר ומה לא לומר. בואו נשים לב, כאיש אחד בלב אחד, לא פחות חשוב ממה שנאמר, מה שלא נאמר. כתוב כאיש אחד בלב אחד, ולא כתוב כאיש אחד בדעה אחת. עכשיו, לא כתוב כאיש אחד בדעה אחת, קודם כל כי אין דבר כזה, כמו שחז"ל אומרים, כשהם סיפורים שונים, כך דעותיהם שונות, זאת אומרת, אין שני אנשים שיש להם אותה דעה, אבל אני חושב שזה לא רק בגלל שזה אי אפשרי, אלא בגלל שאם היו כאיש אחד בדעה אחת, לא היו מוכשרים לקבל תורה. לא היו מוכשרים לקבל תורה. כי אתמול קראנו בעשרת הדיברות בפרשת יתרו, כולנו יודעים ששינוי בפרשת ואתחנן, דומה, אבל יש כמה שינויים, שאולי אחד השינויים הפרוטים זה זכור את יום השבת לקדשו, או שמור את יום השבת לקדשו, כולנו מכירים, הגמרא במסכת ראש השנה דף כ"ז עמוד א', זכור ושמור בדיבור אחד. אגב, מה זה בדיבור אחד? זה לא שנאמר זכור ושמור, כי אם נאמר זכור ושמור, למה לא יכתבו גם ביתרו וגם בהתחלה, זכור ושמור, את יום השבת לקדשו? אלא בדיבור אחד, נאמר סימולטנית שתי מילים שונות. אין אף לא אחד מאיתנו לא יכול לומר, וגם הגמרא או שיערה שיהיו כאלה שינסו לומר, לכן הגמרא אומרת לכם אל תנסו מה שאין הפה יכולה לומר ואין האוזן יכולה לשמוע. אין אדם שיכול, כי אני בן אדם ולא אלוקים, אוקיי? יש רק פה אחד, ולכן אני במקביל יכול לומר רק מילה אחת, לא יכול לומר סימולטנית שתי מילים. אבל הקדוש ברוך הוא, למשל, אני לכן, מי שאמר רב רונן, אני צריך לעמוד פה לתת שיעור בלוי, למשל חתונה, כן, אני לא יכול להיות גם בלוי וגם ביחוד, בעת ובעונה אחת, אבל הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודה, הקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן, בכל מקום. המגבלה הזאת לא קיימת לאלוקות. ולכן, דברי אלוקים חיים, היה זכור ושמור בדיבור אחד. אין בן אדם שמסוגל להגיד, לא היה, אין ולא יהיה. זה בעצם מה שאומרת לנו הגמרא. כבר אמרנו פעם, אבל אני חוזר ומדגיש מה שאומרת לנו הגמרא בערובין י"ג על הפיקוח בין בית שמאי לבית הלל, כן, 3 שנים עד שיצא בת קול ואמרה אלו ואלו דברי אלוקים חיים והלכה כבית הלל. בואו שוב נדייק מה שאומרת הגמרא, או נדייק במה שהגמרא לא אומרת. הגמרא לא אומרת אלו דברי אלוקים חיים ואלו דברי אלוקים חיים, כי זה לא נכון. מה שאומרים בית הלל זה לא דברי אלוקים חיים. זה כמו להגיד שדברי אלוקים חיים זה זכור את יום השבת לקדשו. ומה שאומרים בית שמאי זה לא דברי אלוקים חיים, כי אם אומרים שמור את יום השבת לקדשו, גם זה לא דברי אלוקים חיים. מה זה דברי אלוקים חיים? שמור, או זכור ושמור. דהיינו, אלו ואלו ביחד. דברי אלוקים חיים זה רק בית הלל ובית שמאי ביחד. ולכן, לא היו כאיש אחד בדעה אחת, למשל בדעה של בית הלל, לא היו מסוגלים לקבל תורה, כי בית הלל לבד הם לא דברי אלוקים חיים. ולא היו איש אחד בדעה אחת, בדעה של בית שמאי, לא היו מסוגלים לתורה, כיוון שחסרות הדעות. כאיש אחד בלב אחד ובריבוי הדעות. כי רק ריבוי הדעות. ריבוי הדעות מתוך אחדות אמיתית, אחדות שמבינה שאנחנו כולנו גוף אחד. כמו שאנחנו לא רואים סתירה בגוף בין פעולות של איברים שונים, רק זאת מכשירה את עם ישראל לקבל תורה. עכשיו, אלה דברים שקל להגיד, קשה מאוד להפנים. כי בדרך כלל כולנו מדברים על ברוממות האחדות
בלשוננו, אבל רוב האנשים כשמדברים על אחדות, באמת איפשהו אחדות זה, גם אם לא אומרים מפורש, אבל משהו נסתר זה שכולם יחשבו כמוני, זו אחדות אמיתית, כן? אוקיי? קשה באמת להיות כאיש אחד, בלב אחד ובדעות שלו. אבל זו באמת, ולכן לעניות דעתי לא היינו מוכשרים לקבל תורה. אבל אני חושב שהמסר החשוב מבחינתי שבית הלל מכניסה, זה לא שבית הלל אומרים לנו יש השיטה, אלא השיטה היא אלו ואלו דברי אלוקים חיים, כולם ביחד. ולכן יש חשיבות אדירה לרב שיח. החשיבות לרב שיח זה לא רק שאלה של נימוס, זה לא רק שאלה של טקטיקה, אלא כולנו צריכים להקשיב לכולנו, כי אלו ואלו, רק המכלול, רק ההרמוניה הזאת ביחד, היא דברי אלוקים חיים. אז שוב, ברכותינו, אני מתנצל על כך שאנחנו רצים, אבל באמת אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הזכות שלנו גם להיות חלק מן הדבר הזה. תודה רבה, בהצלחה. אנחנו ממש ננסה לקצר, כי אנחנו רוצים להגיע לעיקר וזה לדיונים. כפי שפתח הרב אוהד, מטרת הכנס, כמו כפי שהיה גם בשנה שעברה, לגעת בנושאים המרכזיים שמתחוללים היום בחברה הישראלית, בחברה הדתית ומחוצה לה, ומתוך זה להעלות קווי מתאר, רעיונות ונושאים שבהם בית הלל צריכים לעסוק בשנה הקרובה, וכפי שמרבית הנושאים שעסקנו בהם השנה הם תוצרים של הכנס בשנה שעברה, זה גם המטרה שלנו היום להוציא ולהפיק מהכנס הזה, ולכן העיקר זה השיח והדיונים שהתנהלו כאן בשעות הקרובות. עם זאת, אנחנו רק רוצים לעשות עכשיו בקצרה, נעשה את זה ממש בשאיפה, שלושת המציגים בלא יותר מ10 דקות רבע שעה בסך הכל, לדבר על מיזמים מרכזיים שאנחנו הולכים להיות מעורבים בהם בשנה הקרובה, שזה גם תוצר של הפעילות. ואני רוצה מיזם ראשון להציג, ובהמשך לדברי הרב אוהד, מיזם השבת הישראלית. אנחנו מכירים את השבת הישראלית, ועדיין נחשפנו לסשן הראשון, מה שהזכיר הרב אוהד, אבל בעקבות ההצלחה של המיזם התפתחו כאן דברים מעניינים בחודשים האחרונים. חלק מזה, מי שהיה איתנו גם באורנים ראה את הדברים שם. בעקבות המיזם הזה נוצרו טיפוי הזדמנויות, ונוצר קשר גם עם מדרשות חילוניות, גם עם תנועות חברתיות כמו תנועת תיקון, וארגונים מסוימים שפועלים בתחום ההתחדשות היהודית, כמו קואליציית ירושלים בירושלים, וארגונים שעוסקים בחקיקה בנושאי... ארגונים שעוסקים בנושאים שקשורים בחקיקה, המכון ישראל לדמוקרטיה, המכון לאסטרטגיה ציונית ועוד גופים אחרים, לנסות להוביל פה מהלך שלם בחברה הישראלית סביב נושא השבת. הדבר שגילינו באופן הרבה יותר עמוק, בסיסי ממה שתיארנו לעצמנו כשיצאנו עם מיזם שבת הישראלית, שיש כמיהה כמעט בכל חלקי החברה הישראלית לשבת משמעותית. לא בהכרח שבת הלכתית, אבל שבת כיום של משמעות, אם זה ברמה המשפחתית, ברמה הקהילתית, ברמה הרוחנית, ברמה של ההתחדשות. ואנחנו נמצאים היום במצב שאפשר להגיע לשלב הבא של אמנת גביזון מידן. אותה אמנה שעסקה בעיקר בחיי ותן לחיות, בהבנה שיש כאן כיוונים שונים, יש כאן ציבורים שונים בחברה הישראלית, וכל אחד צריך לכבד את השני ולראות איך הוא מאפשר לשני לחיות. אנחנו נמצאים במקום עמוק יותר, מבטיח יותר, שאפשר גם להגיע ולראות שיש הרבה יותר מאחד מן המפריד. והמטרה של המיזם, ממש על קצה המזלג, לייצר שבת לחברה הישראלית, לאתגר את החברה הישראלית בערכים של שבת שכולנו מסכימים עליהם, ולהגיע לחלק גדול, מאות אלפים, אולי אפילו מיליונים של ישראלים שעומדים מאחורי אותם ערכים, נקרא להם 10 הדיברות של השבת, שמה צריכה שבת לכלול, אם זה שבת כיום של משפחה, ושבת כיום ללא עבודה, ושבת כיום שיש בו חוויה רוחנית כקבלת שבת, או שבת של לימוד, או שבת ללא מסכים, הרבה מאוד דברים שבמסגרת השיח אנחנו נגיע אליהם. למצב את השבת כיום משמעותי בשיח הישראלי, למצב את השבת כיום שבונה קשרים, אם השבת הייתה תמיד ערך מפלג, השבת הפוך להיות ערך מחבר בין דתיים וחילונים, כמו שעשינו בקטנה במיזם שבת ישראלית. והדברים הללו יהיו גם רוח גבית לעורר את החקיקה
בכיוון של אמנת גביזון מידן, של יותר תרבות, פחות מסחר בשבת, שיבוא מתוך הסכמה ולא מתוך כפייה, אחרי שהקרקע החברתית תהיה מוכנה לזה. אלה למעשה הדברים שעומדים בבסיסו של המיזם. כפי שאמרתי, יש הרבה תנועות שחברו לייצר שותפות בנושא המיזם הזה. אנחנו בית הלל מייצגים את הסמן הרבני של המיזם, אבל כמו שאמרנו, יש מדרשות חילוניות כמו אורנים ובינה ותנועות חברתיות כמו תנועת תיקון וארגונים אחרים שמטרתנו לפעול ביחד וכמובן להרחיב את המעגל, והדבר הזה יביא מסר גדול לחברה הישראלית. ממש על קצה המזלג, המיזם הזה אמור לפעול בארבעה רבדים. הרובד הראשון הוא אולי הרובד המרכזי, זה השיח הציבורי, לייצר מעגלי שיח בכל הרבדים. לדוגמה, יש לנו יום בכנסת ב-30 ליוני, שבו אנחנו כינסנו ביחד שדולות שונות בכנסת שמגיעות מכיוונים שונים, אם זה מצד אחד מכיוון הבית היהודי, מצד שני מכיוון של שדולת עם, דת ומדינה של אלעזר שטרן ובוז'י הרצוג, והתחדשות יהודית שומרון קלדרון. אנחנו מושיבים את כולם ביחד ומנסים אנחנו, הארגונים השונים שבאים שוב מהצד החילוני, כמו שראינו עכשיו במדרש תורני, לבוא ולאתגר את השיח הזה כלפי מעלה, לייצר מעגלי שיח בערים מרכזיות, מעגלי שיח בין מובילי דעה דרך כנסים מסוימים שיהיו והתרחשו במהלך השנה ובשנים שלאחריה. אז זה חלק אחד של המיזם, כלומר השיח שמתוכו ננסה להגיע לאיזו אמנה מחודשת של מהי השבת, 10 הדיברות של השבת, שננסה להחתים על זה עצומה או אמנה עם מאות אלפי ישראלים, ואולי אפילו יותר שעמדו מאחורי זה, מעגלי פעילות שיהיו בערים המרכזיות, שגם יעסקו בניסיון להביא חוויית שבת למרחב הציבורי, כמו קבלות שבת המוניות, מפגשי שיח בדתיים וחילונים, בסעודות שבת ודברים נוספים. הרובד השלישי זה הרובד התקשורתי, כמובן הרבה מאוד קמפיינים תקשורתיים שילוו את המהלך, שבלי זה אי אפשר היום, הן ברשתות החברתיות וברובד הכללי, וגם הארגונים שעסקו בקידום החקיקה, כמו המכון לישראלים דמוקרטיים, המכון לאסטרטגיה ציונית, שיעבדו במקביל ברקע על קידום החוקים, ביחד עם השדולות השונות בכנסת, כשוב מראה, כשיקוף לתהליך החברתי שמתחולל. המהלך הזה עדיין בבנייה, אנחנו כמובן נעדכן את כולם, גם אנחנו מעדכנים באופן